האם יש חיים מחוץ לכדור הארץ? האם יש יקומים מקבילים? כיצד נוצרו החיים? כיצד המוח זוכר, לומד ומרגיש? השאלות האלה, כך מתברר, הרבה יותר מרתקות כשאתה יושב בבר עם חברים ושותה בירה. זה מה שגילו 40 ממדעני מכון ויצמן למדע, שיצאו בערב אחד לשוחח עם הבליינים ב-40 ברים ובתי קפה בתל אביב. לפני 20 שנה, הנושא הזה, האם יש חיים מחוץ לכדור הארץ, לא בדיוק ידענו איך לבדוק אותו, לא היינו שום כלים, לא ידענו גם איך לגשת לשאלה הזאת. לעומת היום, אנחנו יודעים בדיוק איך לעשות את זה, והשינוי אפילו בחודשים האחרונים מדהים. אם הייתי עומד פה לפני 15 שנה, אתם שואלים אותי, יש חיים מחוץ לכדור הארץ? התשובה שלי הייתה, הסיכוי הוא מאוד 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 נמוך. כמעט ואין סיכוי שיש חיים מחוץ לכדור הארץ. היום, ממש היום, אם אתם שואלים את אותו השאלה, אני אגיד לכם, הסיכוי שיש חיים מחוץ לכדור הארץ הוא קבוע ביותר. תל אביב, עיר מוטרפת, אי אפשר בלעצור. את הראש היא דופקת, גם בלילה, גם ביום. אנחנו לוקחים אלומות של פרוטונים שנעות במהירות האור. חלקיק שנע במהירות האור נעשה כבד יותר ויותר. עכשיו, הם מתנגשים זה בזה, כתוצאה מזה שהם מתנגשים זה בזה, נוצרת המון אנרגיה. אחד למיליון מיליון התנגשויות, התיאוריה מספרת לנו שנקבל את חלקיק האלוהים, את חלקיק ה-X, ואותו אנחנו רוצים ללכוד. בתוך ה-DNA שלי ושלך, יש תוכנית שאומרת, א', יש לנו גנים של נוגדנים, אותו סט בסיסי של גנים של נוגדנים, ויש לנו את הכלי עבודה, את אותם רכיבים, אותם בדרך כלל זה חלבונים ואנזימים, שהם יעשו את השינויים האלה, שהם ייקחו, אחרי שכבר ייוולד העובר, או תהיה התפתחות של העובר, ייקחו את הגנים האלה ויתחילו להרבב אותם. הברים היו צרים מלהכיל את כל הבליינים שרצו לשמוע את המדענים. הקהל, מתברר, צמא למדע לא פחות מכפי שהוא צמא לבירה. כעבור זמן קצר התגבשה הסכמה. הבליינים, בעלי הברים והמדענים סיכמו את העניין בשתי מילים. רוצים עוד? עוד מדע, עוד בירה, עוד מדע על הבר. תודה לכם. תודה רבה.